ובכן, אנחנו היום עם פרופסור עמיחי מזר, ואנחנו רוצים לעשות היום סדר סופי בין ארכיאולוגיה והיסטוריה של עם ישראל, עד כמה שניתן. מאיזה רגע אני יכול להגיד שארכיאולוגיה יכולה לראות עם ישראל ולספר לנו על עם ישראל? טוב, זאת שאלה כמובן מאוד מהותית בתולדות הארכיאולוגיה המקראית, ואם אתה שואל אותה היום, בשנת 2019, תקבל תשובה שונה אם היית שואל את השאלה הזאת לפני 20 שנה, או 40 שנה, או 60 שנה. כי בתולדות המחקר הארכיאולוגי היו דעות שונות על הנושא הזה. יש לנו נקודת עגינה אחת מאוד טובה, זאת כתובת מרנפתח, פרעו בשם מרנפתח, בנו של רמסס השני, 1205 לפני הספירה, שמזכיר את השם ישראל בצורה מאוד בולטת, הוא כבר שם לו קץ, כן, לפי הכתובת הזאת, הוא עושה מסע צבאי ממצרים לארץ ישראל, נזכרות שם שלוש ערים, אשקלון, גזר וינועם בצפון, ולאחר מכן גוף של אוכלוסייה, של אנשים, כי המצרים השתמשו במגדירים, בציורים קטנים שהגדירו מהו השם הפרטי שהם משתמשים בו, מופיע השם ישראל, עם דמות של איש ואישה שמציינים שזאת קבוצת אוכלוסייה, לא שם של מקום. עם, נקרא לזה כך בלשון ימינו, שהם נמצאים בארץ ישראל, והם משמידים אותם, ולא הוא שם להם קץ בעצם. מין המן הרשע כזה. זה 1205, זה בערך 200 שנה לפני התאריך המשוער של דוד, נאמר, כן? הכתובת הזאת נשארת אניגמטית, כלומר, זה המקרה היחידי שישראל נזכר בממצע ארכיאולוגי, מחוץ לתנך, בכתובת, עד למאה התשיעית לפני הספירה, בכתובת מישה, יופיע שוב השם ישראל. אז זו נקודת מוצא מסוימת שאנחנו צריכים לחשוב למה הוא התכוון. מי זה הישראל האלה? איפה הם נמצאים באותה תקופה במאה ה-13, בסוף המאה ה-13 לפני הספירה? כל מה שמעבר לכך, זוהי פרשנות של ממצע ארכיאולוגי. כן, אנחנו כארכיאולוגים מנסים לחקור את הארץ, לחפור אתרים ארכיאולוגיים, לעשות סקרים ארכיאולוגיים, לשחזר את תולדות החברה, את תולדות ההתיישבות, ואת זה לקשור בצורה זו או אחרת עם המקורות המקראיים. זאת לא משימה קלה, ובמשימה הזאת ארכיאולוגים מנסים להתמודד במשך שנים, כאשר אנחנו רואים תהליך שהייתי אומר שהוא עובר בהדרגה להשתחררות מניסיון להוכיח את התנ״ך בנושאים של ראשית ישראל, למבט יותר ריאליסטי על היחס בין הארכיאולוגיה לבין הממצא הארכיאולוגי. אז אם ניקח למשל את ההשתלשלות כמו שהיא מופיעה בתנ״ך, כן, אנחנו הרי מתחילים עם האדם הראשון וכולי, ואנחנו מגיעים לסיפורי האבות בספר בראשית, כן, אברהם, יצחק ויעקב וכל מה שקשור בהם. אז למשל, בשנות ה-60 של המאה הקודמת, ארכיאולוג כמו ויליאם פוקסוויל אולברייט, שהוא ממייסדי המחקר הארכיאולוגי-היסטורי של ארץ ישראל, יכול היה לכתוב, לפרסם בכתב עת מדעי מאמר אברהם העברי, ולקבוע שהרקע ההיסטורי-ארכיאולוגי לימי אברהם זה בערך 2000 לפני הספירה. כן? או ארכיאולוגים אחרים שניסו לקשור את האבות עם תקופת הברונזה התיכונה, תקופת ההיקסוס, למשל, יש לנו פרעו בשם יעקב הר, כן? תקופה ששושלת שמית מערבית שהשתלטה על מצרים במאה ה-17-16, בעיקר 16 לפני הספירה, והמרכז שלהם היה באזור הדלטה של מצרים, שזו היא בעצם, אנחנו חושבים, רבים, זהו האזור שבתנך נקרא ארץ גושן, ושם יושבת שושלת מצרית, שושלת פרעונית ממוצא כנעני, כנענים שהתיישבו בדלטה של מצרים. והיו חוקרים שחשבו שלמשל סיפור יוסף, ירידת יעקב למצרים וכולי, אפשר לקשור אותה ישירות עם הרקע הזה. אבל האמת היא שאנחנו מאוד מפקפקים בנושא הזה היום. כלומר, המסורת על ישיבת בני ישראל במצרים יכולה למצוא לה רקע כללי ביותר במציאות שאנחנו מכירים אותה, והיא מציאות של הגירה וירידה למצרים של משפחות של אוכלוסייה כנענית, כלומר אוכלוסייה, כשאני אומר כנענים, הכוונה היא לדוברי שפה שמית מערבית, כנענית, שהיא מאוד מאוד דומה לעברית,
שבאלף השני לפני הספירה, החל מכבר 1800 לפני הספירה, ירדו מצרימה, התיישבו במצרים, בעיקר באזור הדלטה, עבדו שם, התפרנסו שם, ואחדים מהם הגיעו למעמדות גבוהים מאוד, כולל הקמה של שושלת קנאנית, השושלת האקסוסית הזאת, במאה ה-16, והם ממשיכים להיות שם במצרים, גם בתקופת הממלכה החדשה, התקופה שבה מצרים כבר מאוחדת תחת שושלת חדשה, השושלת ה-18, ולאחר מכן השושלת ה-19, יש אוכלוסייה קנאנית רבה בארץ גושן, באזור הדלטה, באזור מצרים. האם אפשר לומר שהמסורת על בני ישראל שיושבים במצרים היא מסורת שמתייחסת לאותה מציאות היסטורית? אנחנו כארכיאולוגים לא יכולים לומר על כך דבר. בוודאי שאנחנו לא יכולים לומר דבר על דמויות היסטוריות, כמו אברהם, יצחק, יעקב, משה. זה הכל, אלה הכל דמויות שאנחנו כולנו מכירים אותן ולומדים עליהן, אבל אנחנו לא יכולים לזהות אותן כארכיאולוגים בשום פנים ואופן, זה ברור. אפשר לשאול אותך שאלה לגבי מצרים, בנושא של מצרים. כן. אני ראיתי בעבר הרבה מאוד מחקרים על ארגש סנטוריני, שהוא התפרץ, ולמעשה זה המקור למכות המצרים, וזה מסביר את יציאת מצרים. וגם היום יש חוקרים, ואני גם דיברתי איתם, חלקם עדיין אומרים שניתן לייחס לתופעת טבע כזאת או אחרת יציאת מצרים, ולמצוא בהיסטוריה של מצרים איסקורים, אולי לא של בני ישראל, אבל של אירועים שהם דומים ליציאת מצרים ולמכות מצרים. כן, אני לא כל כך מתרשם מזה. כלומר, הייתה התפרצות וולקנית עצומה, שהתאריך שלה סביב 1650, 1600 לפני הספירה, התפרצות של סנטוריני, הרבה מאוד ישראלים נוסעים לשם לטיול, זה עיר מאוד פופולרי לתיירות. הוא התפרץ, הוא יצר צונמי גדול בים התיכון, הוא יצר גם אולי ימים של חושך, יכול להיות שבאמת הסיפור הזה של חושך שהקיף את מצרים בתקופה הזאת, אלא כל מסורות חצי אגדתיות, המציאות של ההתפרצות, ההתפרצות היא מציאות אמיתית. זה אירוע גיאולוגי, אירוע אמיתי, שאנחנו יכולים לזהות אותו בארכיאולוגיה, בוודאי. אבל מה הקשר שלו בין סיפורי יציאת מצרים לסיפורי יציאת מצרים? בעיניי זה נשאר מאוד מאוד אניגמטי. אף על פי שיכול להיות שמסורת כמו מכות מצרים, משקפת איזשהם סיפורי עם, אתה יודע, שהם יכולים להתגלגל אחורה עד מין אירועים כאלה של החשכת כל מצרים כתוצאה מהתפרצות וולקנית כזאת. אבל הקשר בין המציאות הגיאולוגית הזאת, או האקלימית, או הפיזית, במאה ה-16 לפני הספירה, לסיפור יציאת מצרים, שנכתב אי שם, אנחנו לא יודעים בדיוק מתי, אבל בתקופה בוודאי הרבה יותר מאוחרת, הוא קשר מאוד מאוד לא ברור ולא מובהק. אוקיי, זאת אומרת, אנחנו יוצאים מהנחה היום של ארכיאולוגים, אין הרבה ממצאים. אין לנו הוכחות לאירוע כמו ישיבת בני ישראל במצרים ויציאת מצרים, אלא רק הוכחות שאני הייתי מגדיר אותן כטיפולוגיות. למשל, יש תעודה, פפירוס, שהשתמר ממצודת גבול, בגבול מצרים-סיני, שמתאר בריחה של עבדים קנעניים מארץ גושן, מהדלטה, לסיני. אוקיי, אז ברחו 3-4 עבדים כאלה. האם אפשר לקשור את כל הסיפור על יציאת מצרים? התנ"ך מדבר על 600 אלף איש, זה חתיכת כמות של אנשים. אלא אם כן תסביר את אלף כמשפחה. כלומר, זה 600 משפחות בעצם, שזה כבר קצת יותר מתקבל על הדעת. גם זה עדיין מאוד מאוד רחוק מהיכולת שלנו לתפוס אירוע כזה כארכיאולוגים, אני אומר כארכיאולוג שיכול לראות מציאות בשטח. יש ניסיונות, למשל יש חוקר אמריקאי בשם הופמאייר, שהוא ניסה, הוא חושב שהוא הצליח לאתר את ים סוף, מקומו של ים סוף, אגם שהתייבש באזור צפון תעלת סואץ של היום. אבל אלה דברים שנשארים מאוד מאוד מעורפלים. אוקיי. וסיפורי האבות שאנחנו כולנו מכירים אותם. אז אני אומר שוב, סיפורי האבות שהם סיפורים נהדרים ומעניינים ומלמדים אותנו הרבה, אנחנו לא יכולים להצביע על רקע ארכיאולוגי אמיתי. היום יש נטייה של חוקרים לומר שאלה הם בעצם מעין אפונימים, כלומר אבות שקשורים ישראל יותר לממלכת ישראל, לשבטי הצפון, יצחק יותר לשבטי הדרום,
ושהמסורות האלה הן בכלל מאוחרות ומתייחסות לתקופת המלוכה. אני לא נכנס לנושא הזה, זה לא נושא שהוא, שאני בתחום ההתמחות שלי, והוא גם לא נושא שארכיאולוג יכול לשים עליו את האצבע, כן? ולומר שהוא מצא שיש שרידים שקשורים באופן ישיר לסיפורי האבות, אז, או ליציאת מצרים. אז מבחינת הארכיאולוגיה, ואתה כארכיאולוג כן. אולי בין הבכירים, אם לא הכי בכיר בארץ, ממתי אתה רואה אני מנסה שלנו. להיות מאוד פרקטי, ובתור ארכיאולוג פרקטי אני יכול לומר שיש שני אירועים או סיפורים שקשורים בראשית ישראל, שאני כארכיאולוג הייתי יכול לזהות אותם. אחד זה כיבוש הארץ, סיפור כיבוש הארץ על ידי יהושע, פשוט מכיוון שכיבוש גורם לחורבן של עיר, וחורבנות של ערים זה דברים, אלה דברים שמוכרים לנו, אנחנו יודעים. ואת מי הישראלים החריבו? הישראלים החריבו את ערי כנען. אז באמת, ערי כנען מוכרות לנו היטב. אנחנו מכירים את התרבות הכנענית, אנחנו מכירים את הערים הכנעניות היטב, הן נחפרו, רבות מהן נחפרו, רבות מהן מוכרות לנו היטב. כשאנחנו מנסים ליצור קורלציה בין סיפורי הכיבוש בספר יהושע לבין הממצא הארכיאולוגי, לבין העדות הארכיאולוגית, מתעוררים קשיים עצומים. וכבר לפני 40 שנה, זה לא סיפור חדש, אני כתבתי פעם מבוא לארכיאולוגיה של ארץ ישראל, כבר כתבתי שם שהסיפור של כיבוש הארץ הוא מאוד מאוד בעייתי. כי הסיפור הזה בעצם הוא סיפור מונוליטי, הוא מתאר כיבוש מונוליטי של ארץ ישראל בהנהגת מצביא בשם יהושע בן נון. הם עוברים מעיר לעיר וכובשים ושרופים והורסים אותה. הסיפור הזה היה מקובל על ארכיאולוגיה, למשל המורה שלי יגאל ידין, שחפר בחצור, הוא ראה את הסיפור הזה כסיפור היסטורי. והוא זיהה את הכיבוש, את החורבן של חצור הכנענית, שזה דרך אגב אחד החורבנות הקשים ביותר והאיומים ביותר של עיר כנענית בארץ ישראל. זאת העיר הגדולה ביותר בארץ ישראל. וכאן מן הראוי להזכיר, התנ"ך קורא לחצור ראש כל הממלכות האלה. ביטוי שמתאים לאתר של חצור בצורה יוצאת מהכלל, לאתר הכנעני של חצור, של האלף השני לפני הספירה. חצור חרבה, ואנחנו יודעים היום, במהלך המאה ה-13 לפני הספירה, יש יותר ויותר נתונים, בעיקר בחפירות החדשות, בהנהלתו של אמנון בן תור, שהעיר חרבה במחצית המאה ה-13. בחורבן קשה, זה היה אחד האסונות הגדולים של כנען. האם אפשר לייחס את החורבן הזה ליהושע? זאת שאלה גדולה. אז למשל, ידין עשה זאת. החופר הנוכחי של חצור, אמנון בן תור, גם הוא חושב שחצור חרבה על ידי הישראלים, על ידי שבטים ישראלים, במאה ה-13 לפני הספירה. אותה מאה שבה מופיע השם ישראל לראשונה בכתובת מר נפתח. אבל רבים חושבים שלא כך הדבר, שאפשר לחפש סיבות אחרות לחורבן של חצור. למשל, ארכיאולוגית שעבדה יחד עם אמנון בן תור, שרון צוקרמן, חשבה שמדובר באיזושהי התקוממות והתפוררות פנימית של חצור הכנענית, כתוצאה משלטון אוטוקרטי, ריכוזי, עם הפרשי מעמדות מאוד גדולים במהלך תקופת הברונזה המאוחרת. והיו גם הסברים שונים אחרים. הבעיה היא שכשאנחנו מסתכלים על כלל הסיפור של ספר יהושע, ומנסים להסתכל אתר אחרי אתר, יריחו, האי, לחיש, יש מקומות שלא נזכרים בכלל בספר יהושע, יש מקומות שנזכרים אבל לא נחפרו. במקומות שנחפרו, קשה לנו מאוד לזהות כיבושים כאלה. הדוגמה זה, הדוגמה בולטת מאוד זה האי. גם ביריחו, אין לנו שום עדויות ברורות לחורבן של עיר כנענית ביריחו. לחיש, שנזכרת ביהושע פרק י', היא כן חרבה באמת, העיר הכנענית בלחיש, אבל הנה אנחנו יודעים מתי היא חרבה. היא חרבה בערך 100 שנה לאחר חצור. זאת אומרת, אם יהושע החריב גם את לחיש וגם את חצור, הוא היה צריך לעשות את זה במשך פרק זמן של למעלה ב-100 שנה, וזה קשה. זאת אומרת, התמונה היא הרבה יותר מורכבת ממה שעולה מהסיפור המקראי. הסיפור המקראי הוא בעצם סיפור יפה מאוד, סכמטי מאוד. המציאות הארכיאולוגית היא הרבה יותר מורכבת. אם סיפור הכיבוש הוא לא היסטורי או חלקית היסטורי, נגיד ככה, כן. אז מאין מגיעים הישראלים האלה, הבני ישראל הראשונים שגרים ביישובי תקופת ההתפרצות? אז ההתפרצות. זאת שאלה גדולה מאוד. יש לנו כאן שתי שאלות. א', שאלה ראשונה, האם אנחנו יכולים לזהות את ההתיישבות הישראלית הראשונה בארץ ישראל? ובית, מאיפה הגיעו האנשים האלה? אז אני אתחיל דווקא מהשאלה הראשונה. הארכיאולוגיה בעיקר
מאז שנות ה-60, לאחר מלחמת ששת הימים, סקרים ארכיאולוגיים שנעשו ביהודה, בשומרון, עוד בגליל, קודם לכן, על ידי יוחנן אהרוני, גילו רשת של יישובים חדשים שנוסדו ברחבי החלק המרכזי של ארץ ישראל, בהר המרכזי של ארץ ישראל, בתקופה שאנחנו קוראים לה, ארכיאולוגים קוראים לה, תקופת הברזל הקדומה. זה המאות 12-11, עוד סוף המאה ה-13, 12-11. נגיד מימי אותו מר נפתח, והלאה עד לסוף, סביב 1000 לפני הספירה. מאות יישובים. כן? אדם זרטל שביצע סקר מדהים במשך למעלה מ-30 שנה באזור של נחלת שבט מנשה. האזור ש... משכם, צפונה, עד עמק ישראל, כולל ביקת הירדן. הוא גילה למעלה מ-400 אתרים כאלה, מתקופת הברזל הקדומה. בהר אפרים, בסקרים שעשה ישראל פינקלשטיין ולפניו עוד אחרים, וביהודה, יש לנו עשרות ואפילו מאות אתרים כאלה שהוקמו בתקופה הזאת. עכשיו, מקובל על רבים בין הארכיאולוגים, לא כולם, אבל רוב הארכיאולוגים סוברים שהיישובים האלה, רשת היישובים הזאת שהוקמה במאות ה-12-11, יישובים קטנים, יישובים של חקלאים, או של אפילו במעבר משלב של רועים לחקלאים, יישובים מאוד, תרבות חומרית היא מאוד גסה, מאוד פשוטה, שאלה הם האתרים שמשקפים לנו בעצם את ההתיישבות הישראלית. אני עצמי חפרתי אחד מהם בשכונת גילו בירושלים, ואתה רואה אתר שנמצא על סלע טבעי, הוא בנוי, הוא לא על עיר קנענית, קטן מאוד, מתקיים פרק זמן קצר יחסית, במאה ה-12 לפני הספירה, מוגן באיזושהי גדרה, כלי אגירה גדולים, כלי בישול ותו לא. אלה, זה סוג האתרים שאנחנו חושבים שמשקפים את ראשית ההתיישבות הישראלית, שבטים ישראלים, בחבל ההררי של ארץ ישראל. בגליל, גם כן ישנה תופעה כזאת, בצפון יהודה, ארץ בנימין, אפרים ומנשה, בהחלט. זה לגבי הממצא הארכיאולוגי. הוא מעניין, דרך אגב, האתר אולי החשוב ביותר, הבולט ביותר מהתקופה הזאת, מסוף התקופה הזאת, זאת שילה. כי שילה הייתה המרכז הפולחני, לפי ספר שמואל, בתקופה הזאת. והנה החפירות בשילה הראו לנו שבאמת היא הייתה קיימת במאה ה-11 לפני הספירה, והיא נהרסת בחורבן אלים מאוד. לא נמצא עדות למשכן בשילה עד היום, כי האתר באמת הוא הרוס מאוד בחלקו המרכזי, אבל בהחלט אתר מרכזי מהתקופה הזאת, שהתרבות החומרית שלו בדיוק דומה לאותם יישובים בהר המרכזי של ארץ ישראל. אותם סוגים של קנקנים גדולים וסירי בישול, ותרבות הפשוטה, הגסה הזו. ועוד דבר מעניין, שבספר שופטים ובספר שמואל, מי הם אויבי ישראל העיקריים? הפלישתים במערב. גם פה הארכיאולוגיה נותנת תמונה נהדרת על ההתיישבות הפלישתית ועל התרבות הפלישתית, שהיא תרבות עירונית, מפותחת, שונה לגמרי מהתרבות של אותם מתיישבים בחבל ההר. אז יש לנו כאן איזה מין דיכוטומיה, איזה שני צדדים שמתאימים מאוד מאוד לסיפור המקראי, כמו שהוא מופיע בספר שופטים, בספר שמואל, עד ראשית המלוכה. אני חושב שפה הממצא הארכיאולוגי ממש מבסס את התמונה ההיסטורית הכללית כמו שהיא עולה מהספרים האלה. זה לא אומר שכל סיפור על שמשון או על דבורה או על גדעון או על יפתח הוא באמת סיפור היסטורי אמיתי כפי שהוא כתוב. יש פה הרבה מאוד קליפה ספרותית ונופך ספרותי ותוספות, אבל המסגרת ההיסטורית הכללית מאוד מתאימה. יש לנו כאן איזשהו קורלציה מאוד יפה בין הארכיאולוגיה לבין הסיפור המקראי. אבל אתה שאלת לגבי מקור האוכלוסייה, איפה באו האנשים האלה? זאת שאלה שהיא עדיין נשארה פתוחה. יש, אני הייתי אומר, 3-4 תיאוריות לגבי מקור האוכלוסייה. כן? תיאוריה אחת אומרת שהם באו ממצרים, כמובן, הם הגיעו ממצרים והתיישבו בארץ ישראל. ארכיאולוגים, אני לא מכיר ארכיאולוגים שמקבלים את הסכמה הזאת, המקראית. ישנם שחשבו שאלה היו אוכלוסייה של נוודים שהתיישבו, שעברו תהליך של התיישבות, ופה יש שתי וריאציות לדבר הזה. יש כאלה שחשבו שאלה נוודים שהגיעו מירדן, כן? בתהליך הגירה ונדידה,
והתיישבו בחבל, חבל, חיפשו אזורים שהם נוחים להתיישבות בהר המרכזי של ארץ ישראל. ישנה תיאוריה אחרת של ישראל פינקלשטיין, שאלה היו נוודים בהר המרכזי בתקופה הכנענית, בתקופת הברונזה המאוחרת, שקודם לכן, עוד בתקופת הברונזה התיכונה, היו יושבי קבע, כי יש לנו גל התיישבות דומה קדום יותר, 400 שנה קודם לכן, והם עוברים שוב תהליך התיישבות בעקבות התפוררות השלטון המצרי ושינוי המבנה הגיאופוליטי של ארץ ישראל. ישנה תיאוריה אחרת שאומרת שאלה הם פליטי הערים הכנעניות שחרבו, כי באמת הרבה ערים חרבו בסופו של דבר במאות ה-13-12, במהלך המאות ה-13-12, כולל חצור הכנענית, שאלה פליטי הערים האלה שעברו לאזור ההר בחלקם והקימו את היישובים הללו. זאת אומרת, יש כאן תיאוריות שונות, אני לא יודע אם אפשר להגיד שאחת מהן היא הדומיננטית והצודקת, יכול להיות שבכל אחת מהן יש משהו מן האמת ההיסטורית. כשאנחנו מגיעים לפי הסדר התנכי לממלכה, להקמת הממלכות או הממלכה המאוחדת, ארכיאולוגיה רואה את זה בממצא? טוב, זה אולי הנושא הכי שנוי במחלוקת היום, זה מה, איך אנחנו רואים את תקופת הממלכה המאוחדת מבחינה ארכיאולוגית. אנחנו יודעים הרבה מאוד על הממלכה המפולגת. לגבי הממלכה המפולגת, אני חושב שיש מידע ארכיאולוגי עצום היום, ואנחנו פחות או יותר מקבלים תמונה שהיא תמונה מאוד עשירה של התרבות החומרית של יהודה וישראל במאות תשיעית, שמינית, שביעית, עד החורבן של ממלכת ישראל הצפונית בשנת 720, ממלכת יהודה בשנת 586. פה אין ויכוחים גדולים ויש מידע ארכיאולוגי גדול, יש ניסיונות להבין תופעות כאלה ואחרות. אבל לגבי הממלכה המאוחדת, כלומר שאול, דוד, שלמה, זהו נושא שהוא שנוי במחלוקת. וכבר דיברתי על כך בתוכנית אחרת, יש דעות מאוד קיצוניות, הייתי אומר, לגבי קיומה של הממלכה הזאת בכלל, האם הייתה ממלכה כזאת, ואם היא הייתה, מה היה ההיקף שלה, מה היה מעמדה של ירושלים בתקופה הזאת למשל, האם הסיפור על שאול, ממלכת שאול, הוא סיפור היסטורי, כן או לא. ובנושא הזה אני חושב שאנחנו לא הגענו לקונצנזוס בשום פנים ואופן. יש עדיין דעות שונות מאוד, כן? ההשקפה האישית שלי, אם אתה שואל אותי, אני רואה די הרבה נתונים, אם כי לא חד משמעיים, אבל די הרבה נתונים לגבי אפשרות שהייתה ממלכה כזאת. לדוגמה, אני אקח את ירושלים. ירושלים בירתו של, בירתם של דוד ושלמה, נכון? אז אנחנו היום רואים בממצא הארכיאולוגי של ירושלים עדויות, לדעתי, מאוד מובהקות לכך שירושלים הייתה מאוד חזקה ובולטת בתקופה הזאת, לא גדולה, אבל יש בה מבנים מונומנטליים עצומים. מבנה המדורג, בעיר דוד, שאני חושב שהוא שייך למאה העשירית לפני הספירה, או סוף המאה ה-11. המבנה שממערב לו, המבנה הגדול, שהוא בעצם המבנה המדורג תומך בו, אלה מבנים עצומים, גדולים, אין לנו מבנים כאלה מהתקופה הזאת. בשום מקום בארץ, מהמאה העשירית לפני הספירה. אומרת, בירושלים היה איזשהו מעמד מיוחד בתקופה הזאת. ואני חושב שזה מתקשר לדמות של דוד, אולי גם של שלמה. ישנן החפירות באופל של אילת מזר, ששם היא טוענת שיש מבנים מונומנטליים, שהיא מתארכת אותם כבר למאה העשירית. אני לא בטוח שהתיארוך הזה הוא נכון ב-100%, יכול להיות שהוא צריך להיות קצת יותר מאוחר, אבל בהחלט מתחילה בנייה מונומנטלית באזור שבין עיר דוד להר הבית. ובהר הבית עצמו, אנחנו כמובן לא יכולים לחפור, אנחנו לא יודעים מה היה שם, אבל המקרא, התנך, מספר לנו על המקדש שבנה שלמה, על הארמון שבנה שלמה, ואני שואל את עצמי, האם ייתכן שמישהו אחר בנה מקדש כזה? ברור שהיה מקדש בירושלים בתקופת בית ראשון. מי בנה אותו? אין לנו במקרא שום רמז למלך אחר שבנה מקדש בירושלים. יש עדויות לשיפוצים. העדות היחידה זה העדות של הטקסט המקראי, וכמובן הארכיאולוגיה פה לא יכולה להגיד דבר, מלבד להגיד שהמקדש עצמו בנוי בסגנון ובתוכנית שהיא מקובלת בתקופה הזאת. זה אנחנו כן יכולים להגיד, כי התיאור המקראי הוא מאוד מפורט, והוא נותן לנו תמונה של מבנה מסוג שמוכר לנו בתקופה הזאת. אפילו מקדש קטן שנחפר לאחרונה במוצא, מהמאה התשיעית לפני הספירה, מאוד דומה בתוכנית שלו לתוכנית של מקדש שלמה. זאת אומרת, אפשר להגיד שתיאור המקדש
אולי לא ציפוי הזהב שלו וקישוטי הזהב המפוארים, יש פה גלוריפיקציה, אבל המבנה עצמו הוא יכול להיות מבנה היסטורי, ומי בנה אותו? אם לא שלמה. צריך לחפש מלך אחר, וזה יהיה מאוד קשה. אז אני חושב שבכל זאת יש איזשהו בסיס להגדרת הממלכה הזאת כממלכה קיימת. השאלה, מה הטריטוריה שלה? מה היא, באיזה תחומים של ארץ ישראל היא שלטה? ופה יש ויכוח ביני ובין חוקרים אחרים, של ישראל פינקלשטיין, שטוען שהייתה ממלכה מאוד קטנה, או יוסי גרפינקל, ממלכה מאוד קטנה, שמרכזה בירושלים, במקרה של גרפינקל, פינקלשטיין אפילו את זה לא מקבל, והיא שלטה על טריטוריה קטנה מאוד באזור הקרוב ביותר. ומפה, לאט לאט, הייתה צמיחה של ישות ישראלית, שבתחילה היא הישות הצפונית, ממלכת ישראל הצפונית, ויהודה נוספת רק יותר מאוחר. בעיניי זו תמונה של התפתחות לינארית, כן, אבולוציונית, אבל בעיניי בכלל לא הכרחית. אנחנו רואים במהלך ההיסטוריה תופעות הפוכות. אנחנו רואים בהחלט במהלך ההיסטוריה ממלכות גדולות שמוקמות בבת אחת על ידי שליטים חריזמטיים, שליטים בעלי יכולת גדולה. קח את אלכסנדר מוקדון, את צ'ינגיס חאן, ממלכות שונות במזרח הקדמון. ואחר כך הן מתפצלות. הן הופכות להיות שתיים או שלוש ממלכות. כך שאני חושב שדבר כזה בהחלט יכול להיות במאה העשירית. במאה העשירית לפני הספירה, צריך לזכור, לא היה פה שום כוח פוליטי חיצוני, לא הייתה אימפריה כלשהי ששלטה בארץ ישראל, כמו שהיה קודם לכן, ויהיה יותר מאוחר. הרי כנען היו מאוד חלשות, ומאוד ייתכן ששליט כזה כמו דוד, אדם שהוא מבריק ובעל יכולת חריזמטית, ייתכן שהוא הקים איזושהי מערכת של בריתות פוליטיות על בסיס אתני, על בסיס של מערכות השבטים שהתיישבו בחבל ההר המרכזי, ואולי אפילו השתלט על ערים מסוימות שעוד נותרו בעמקים. וערים אחרות חרבו, אנחנו יודעים שמגידו חרבה, יוקנעם חרבה, ערים גדולות חרבו סביב 1000 לפני הספירה, בדיוק בתקופה הזאת של עליית דוד לפי ההיסטוריה, לפי הכרונולוגיה המקראית. על כן אני לא שולל את הקונספציה של ממלכה מאוחדת, נקרא לזה כך, או ממלכה ישראלית שמרכזה בירושלים, ושהיא שולטת בתחומים טריטוריאליים נרחבים. אין זה אומר שכל תיאור של הביוגרפיה של דוד ושלמה הוא אמיתי ונכון. צריך לנתח אותם ולחקור אותם, ועושים את זה ארכיאולוגים וחוקרי תנ"ך והיסטוריונים. אבל נדמה לי שאת הקונספט בכללותו לא כדאי לבטל כל כך מהר. אפשר עדיין לשמר אותו בצורה זו או אחרת. מבחינת הממצאים הארכיאולוגיים של שרידים של אותה ממלכה גדולה ומפוארת, מה המצב העדכני נכון לעכשיו? נגיד מחוץ לירושלים, ירושלים אתה הזכרת. כן. איפה אנחנו מוצאים את העדויות האלה לקיום הממלכה? כן. תראה, יש אתרים שנחפרים ברחבי הארץ מן המאה העשירית לפני הספירה. אם ניקח את הדוגמה של קייפה למשל, שזו דוגמה שהרבה מצטטים אותה עכשיו, זה יישוב שהיה מבוצר, היה מוקף בחומה עצומה, אפשר להגיד אבנים מגליטיות, אבנים גדולות מאוד, יש כאן מאמץ ארגוני, תכנוני. התוכנית של היישוב מאוד מזכירה, זה פרוטוטיפ לערים ישראליות מאוחרות יותר, והוא מתקיים לפי תאריכי פחמן 14 בחלק הראשון של המאה העשירית. תקופה שהיא בדיוק מקבילה לימי דוד. עכשיו מעניין שהמיקום שלו הוא בדיוק במקום שהתנ"ך שם את הקרב בין דוד וגוליאת, נכון? גוליאת הגיטי, מאיפה הוא בא? מגת. גת מוכרת לנו יפה מאוד, היא נחפרת על ידי אהרון מאיר במשך למעלה מ-25 שנה, עיר פלישתית עצומה, כבירה, טלסאפי בשפלה. אנחנו יודעים שגת, שהיא מאוד חשובה בסיפורי דוד ובסיפורי שלמה, כן, היא נזכרת, ואחר כך היא נעלמת. היא נעלמת מהסיפורים המקראיים. היא עיר פלישתית חשובה. זאת מציאות ארכיאולוגית שתואמת לימי למאה העשירית לפני הספירה. לדוגמה, המיקום של קייפה תואם את המסורות על קרב דוד, מלחמת דוד וגוליאת, שזה דבר שלא יאומן. מה פתאום דווקא שם מוקם מין יישוב מבוצר כזה? האם הקרב הזה באמת הוא מציאות היסטורית? האם הסיפור נדבק למקום עקב קיומה של קייפה, של היישוב המבוצר הזה במקום המסוים הזה, בין סוחו ובין הזיקה? זוהי פרשה אחת. פרשה אחרת היא
התזה שהעלה בשעתו יגאל ידין, המורה שלי, שחשב שהוא יכול לראות את הבנייה של שלמה. על שלמה נאמר שהוא בונה את המקדש בירושלים, את הארמון בירושלים, שאותם כמובן אנחנו לא יכולים לגלות, אבל שהוא בונה גם סדרת ערים בארץ ישראל, נזכרת שם חצור, מגידו, גזר, תמר במדבר, ועוד מקום בשם בעלת, שאנחנו לא מכירים אותה. חצור, גזר ומגידו נחפרו, למעשה גם תמר, אם אנחנו מזהים אותה עם חצבה, התל של חצבה בערבה. ובכל המקומות האלה ישנן שכבות יישוב מן המאה העשירית לפני הספירה. הבעיה היא מה אנחנו בדיוק מייחסים למאה העשירית לפני הספירה באתרים הללו. וזאת שאלה לא קלה. בשעתו ידין חשב שיש לנו סוג של שער, שער בין שישה תאים, שהתגלה בחצור, פשוט תיארך אותו למאה העשירית. שער כזה התגלה גם במגידו, וגם אותו הוא תיארך למאה העשירית. ושער דומה הוא זיהה בחפירות גזר, ואחר כך הוא נחפר יותר בשלמותו על ידי המשלחת האמריקאית שעבדה שם. והנה, יש לנו שלושה שערים שמתאימים בדיוק בצורה, בתוכנית, בממדים, לתקופה הזאת, למאה העשירית. ידין דיבר על איזה בלופרינט, על ארכיטקטים של שלמה שמתכנעים. עכשיו, בינתיים עברו עוד 40, 50 שנה עברו, 60 שנה עברו, מאז שידין כתב את התזה הזו, והוויכוחים עדיין קיימים, עד היום הזה. למשל, אם ניקח את גזר. בגזר נערכו חפירות ממש בשנים האחרונות, על ידי שני ארכיאולוגים, ישראלי ואמריקאי, הם מצאו מבנה שהוא מתייחס אל השער הזה, הוא צמוד לשער הזה. ובשלב מאוחר של המבנה הזה, אפילו פוסט המבנה הזה, התגלה עוד מבנה, ובתוכו היו גרעיני זיתים שהם יכלו לתארך אותם בעזרת פחמן 14, תיארוך רדיו-אקטיבי, והתיארוך היה סביב 900 לפני הספירה. זאת אומרת שהמבנה הוא קודם. המבנה הוא קודם, אז הוא מתאים לימי שלמה, כי שלמה הוא באופן תיאורטי מולך עד שנת 924 בערך לפני הספירה, פלוס מינוס, אנחנו לא יודעים בדיוק. אז כאילו, הם עכשיו טוענים שכאילו התאריך של המבנה הזה עשוי לתאריך את השער, והשער באמת צריך להיות מהמאה העשירית לפני הספירה, מתאים לימי שלמה. בחצור, השער הזה שייך לשכבה הקדומה ביותר בסדרה של שכבות ארכיאולוגיות, איזה שבע שכבות שמגיעות עד לחורבן של חצור על ידי האשורים. וידין בשעתו חילק את השכבות האלה, גם על פי הממצא של הקרמיקה מתוכם, וטען שהשכבה הקדומה ביותר היא מן המאה העשירית מימי שלמה. החופר הנוכחי של חצור, אמנון בן תור, מאוד מחזיק בדעה הזאת. עד היום הוא חושב שהשער הזה הוא באמת מימי שלמה. ואחרים, כמו ישראל פינקלשטיין, טוענים לא, צריך להזיז את השער הזה למאה התשיעית. אבל האמת היא שאין לנו נתון אובייקטיבי חד משמעי, מלבד השיקולים שהם שיקולים, אתה יודע, שקשורים לפרדיגמות היסטוריות. ובמגידו, השער של מגידו מתוארך על ידי המשלחת של מגידו, של אוניברסיטת תל אביב, היום למאה התשיעית לפני הספירה, לימי עומרי. גם שם יש בעיות שאני לא רוצה להיכנס אליהן, בעיות של שימוש בתאריכי פחמן 14 ועוד, ומי יודע אם השער הזה הוא לא, אם כל השכבה הזאת לא יותר קדומה, אבל לא נדבר על זה כרגע, זה נושא שדורש דיון של עצמו. אז הפרדיגמה הזאת של ידין, היא נשארה במחלוקת עד היום. הייתי נותן לה 50% שאנס של להיות נכונה. משהו מסוג זה. זאת אומרת, אם אני מבין אותך נכון בנושא של ממלכה המאוחדת, אתה אומר, אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות מה היה, אבל הסיפור הזה הוא בהחלט סביר מבחינה סביבה היסטורית, וגם מבחינת הממצאים הארכיאולוגיים. אני חושב שאנחנו לא יכולים לשלול על הסף את קיומה של איזושהי ישות כזאת. זה לא אומר שהגבולות של הממלכה הם כמו שתוארו. זה לא אומר שדוד הגיע עד הפרט, כמו שמתואר, שהוא עשה ברית עם מלך חמת. דרך אגב, חמת ידועה לנו היום, ממלכת חמת במאה העשירית לפני הספירה. היא חלק מממלכה יותר גדולה, שזה נושא מאוד מעניין כשלעצמו. אבל אין לנו שום עדויות לאיזושהי פעילות של דוד, כמובן, או שלמה בסוריה. יש לנו כן עדויות, המקרא מספר לנו שדוד ושלמה לא שלטו על פלשת, ואכן הממצא הארכיאולוגי בפלשת מאמת את הייחודיות של פלשת, ואת התרבות החומרית המיוחדת של פלשת, ואת העובדה שהערים הפלשתיות שמרו על עצמאותן,
לפחות גת, מקנה, תל עקרון דווקא ירדה. עקרון בהחלט ירדה במאה העשירית, אבל גת שומרת על עוצמתה כעיר הגדולה ביותר בתקופה הזאת, בעצם בכל ארץ ישראל. העדות מירושלים, החורבנות של ערים כנעניות כמו מגידו, יוקנעם ועוד, שבשעתו יוחסו לדוד, ולאחרונה אני שומע שמייחסים אותם לאיזה שהם ישראלים אחרים שירדו מההר וכבשו את הערים האלה, אז אני כבר לא יודע מי הם הישראלים האלה, אם לא בימי דוד, כי החורבן הוא בערך סביב 1000 עד 980 בערך לפני הספירה, לפי תאריכי פחמן 14. זאת אומרת, יש לנו כאן סדרה של תופעות ארכיאולוגיות. מצד שני, יש ערים מסוימות, בודדות, כנעניות, שהמשיכו להתקיים דרך המאה העשירית לפני הספירה. אני חפרתי אחת מהן, תל רחוב בעמק בית שאן, אבל אין הרבה הגבלות לכך. אלה מקומות בודדים שעיר כנענית המשיכה להתקיים לאורך המאה העשירית. האם היא הייתה משועבדת או תחת שלטון ירושלים, דוד ושלמה בתקופה הזאת, או שהייתה כאן איזושהי מערכת בריתות כלכליות, אחרות, אדמיניסטרטיביות, אני לא יודע להגיד. לא יודע להגיד בוודאות. אבל אני לא הייתי שולל את המציאות הזאת. מצד שני, אני אומר שוב, יש ארכיאולוגים, לא מעטים, שטוענים שהממלכה המאוחדת, דוד ושלמה, לא הייתה ולא נבראה. שוללים אותה לחלוטין וטוענים שבעצם, אם הייתה, היא הייתה מאוד קטנה, איזושהי ישות קטנה מסביב לירושלים, ויש טוענים שלא, שהישראל פינקלשטיין הציע בכלל שהממלכה הישראלית הראשונה היא ממלכת שאול, אבל שאול בדרך כלל אנחנו מתארכים אותו למאה ה-11, הוא מזיז אותו למאה העשירית, וטוען שממלכתו, שבעיניו היא גדולה, כמו שהיא מתוארת בתנ"ך, היא השלב הראשון של ממלכת ישראל הצפונית. גם זאת גישה יצירתית, אם אתה רוצה, כן? אבל אני לא חושב שיש הוכחה ארכיאולוגית לגישה הזאת. בואו נעשה סדר עם הכתובות החיצוניות לתנ"ך. אתה הזכרת את סטלת מיר נפתח, סטלת מה שידוע היום כסטלת ישראל, אבל איפה עוד אנחנו רואים אזכורים ראשונים של הממלכות ישראל, יהודה או ממלכה מאוחדת? מה מוזכר? תראה, מעבר לכתובת הסטלה של מיר נפתח, הכתובת החיצונית הראשונה שהיא רלוונטית לנושא שלנו, זוהי רשימת הכיבושים של שישק שושנק הראשון, או ששונק הראשון, פרעו מצרי, שמלך סביב 940-920, זה מקביל לימי שלמה בערך, במצרים, והוא עושה מסע צבאי לארץ ישראל. דבר שלא קרה במשך 300 שנה, מן המאה ה-13, המסעות המצריים לארץ ישראל התקיימו בתקופת השושלת ה-18 וה-19, הממלכה החדשה, ששם ארץ ישראל הייתה חלק מהאימפריה המצרית. הם קיימו אז מסעות מצריים והנציחו אותם בצורת רשימות טופוגרפיות על קירות מקדשים במצרים. והנה, עבר הרבה מאוד זמן, 920 לפני הספירה בערך, על הקיר של מקדש אמון בקרנק במצרים, מופיעה רשימה מונומנטלית, זה קיר בגובה של איזה 10 מטר, עם איזה 100-120 שמות של מקומות בארץ ישראל. דבר מדהים. אבל הוא לא מזכיר ממלכות? הוא לא מזכיר, הוא לא מזכיר ממלכות, אלה פשוט שמות. אין שמות, שמות מלכים גם. אין שמות מלכים, שמות מקומות. הדבר המעניין הוא ששמות המקומות, וגם לא כולם השתמרו, חלק מהרשימה שבור. שמות המקומות האלה, חלקם נמצאים באזור שהמצרים כמעט לא הגיעו אליהם בתקופת הממלכה החדשה. האזור שמצפון לירושלים. גבעון נזכרת שם. קוראים שם מקום בשם אולי צמריים, הר צמריים מצפון לירושלים. הוא עובר לבקעת הירדן, למחניים ואדמה, שהם נמצאים באזור הג'יפטליק של היום. הוא מזכיר אחר כך את רחוב ואת בית שאן, רחוב שאני חפרתי בעמק בית שאן ואת העיר בית שאן, את מגידו, את תענך, ואחר כך הוא חוזר למצרים. ושלוחה אחרת של המסע הזה, מזכירה איזה 70 מקומות בנגב, שחלק מהם הם שמות עבריים, שמתחילים במילה חגר, חת ג' ר'. זה כתוב בהירוגליפים מצריים, אבל אלה מילים עבריות. חגר זה חגורה, מלשון חגורה. יישובים מוקפים בחומה. והנה, במאה העשירית לפני הספירה, ממש אנחנו מוצאים בהר הנגב עשרות יישובים כאלה, מוקפים בחומה, חומת סוגרים, שהם כנראה היישובים שאליהם מתכוון שישק. עכשיו, מדוע הוא מגיע להר המרכזי, לאזור גבעון פתאום? מה מניע אותו להגיע לאזור הזה? לפי דעתי, התנ"ך מזכיר את המסע הזה,
כן? זה המקרה היחידי במאה העשירית שיש לנו הצלבה בין מקור תנכי לבין טקסט חיצוני, במקרה זה הטקסט מצרי. הוא מזכיר ששישק איים על ירושלים בשנה הרביעית לרחבעם. רחבעם הוא יורשו של שלמה. כלומר, 4 שנים לאחר מות שלמה, הוא מאיים על ירושלים, רחבעם מסלק אותו על ידי זה שהוא נותן לו את אוצרות המקדש, הוא משלם שוחד. מוציא את אוצרות המקדש ומשלם, נותן לשישק רכוש רב, ועל ידי זה ירושלים ניצלת. ברור שהסיפור הזה גם הוא, לא צריך לראות אותו כסיפור היסטורי של ממש, אבל עצם ההזכרה של מסע שישק, שזה שיבוש תנכי של השם ששונק, הוא נורא מעניין. זה הצלבה הראשונה שיש לנו בין התנך לבין התעודות החיצוניות. והזכרת המקומות, השמות העבריים. והעובדה שהוא מגיע לאזור ההר, שלדעתי זה, אפשר להסביר את זה רק על רקע ממלכה חשובה בירושלים, שמתפוררת, והוא מנסה אולי להשתלט עליה. אבל ששק עצמו לא מזכיר את ירושלים, לא, נכון? לא, ירושלים לא נזכרת. ברשימה הזאת לא נזכרת. אבל צריך לזכור שיש הרבה פערים ברשימה. אחרי מסע שישק, מה עוד יש לנו? סטלת תמשק? אחרי מסע שישק אנחנו כבר עוברים למאה התשיעית לפני הספירה, זה סיפור לגמרי אחר. במאה התשיעית לפני הספירה עולה האימפריה האשורית. האשורים תופסים מקום נכבד על במת ההיסטוריה, ולאט לאט הם כובשים ארץ אחרי ארץ ומקימים אימפריה עצומה ששולטת על כל המזרח התיכון. במאה התשיעית, שליט אשורי בשם שלמנסר השלישי, מגיע עד סוריה. ומשאיר לנו כתובת, יש לנו כתובות היסטוריות של מלכי אשור, כתובות ניצחון בעצם, כתובות שמנציחים אירועים היסטוריים, ובין השאר הוא מתאר מלחמה שהייתה בשנת 853 לפני הספירה, במקום שנקרא קרקר, שזה במרכז סוריה, ושם הוא עומד מול ברית של מלכי סוריה וארץ ישראל. ואחד המלכים החשובים בברית הזאת הוא אחאב. אחאב, בית עומרי. כלומר, ואחאב, הוא נותן שם גם רשימה מה היו כוחות הצבא שכל מלך הביא איתו למלחמה הזאת. אחאב עומד בראש חיל של 2,000 מרכבות, שזה המספר הכי גדול מכל מלכי הברית. שזה מאוד מאוד מעניין. דרך אגב, זה מעניין שהתנך, כשמספר לנו את סיפור חייו של אחאב, לא מזכיר את המלחמה הזאת בכלל. מאוד משונה. אנחנו מאוד סלקטיבי באינפורמציה שהוא מביא לנו. אנחנו יודעים על השתתפותו של אחאב בקרב הזה בזכות שלמנסר השלישי. אחר כך יש לנו כתובות נוספות של מלכי אשור, גם שלמנסר עצמו וגם יורשיו, שמזכירים למשל את יהו, כן? מקים השושלת החדשה לאחר בית עומרי, יהו בן נמשי. מצאנו בחפירות תל רחוב את השם נמשי פעמיים. כנראה, אני חושב שהוא הגיע מהמקום הזה. יהוא מקים שושלת חדשה. ויהוא מופיע על תבליט של שלמנסר השלישי, נכנע לאשורים. מביא להם מנחות. כלומר, הוא כאילו הופך להיות מלך וסל. מהרגע הזה כבר בעצם יש לנו אזכרות לא מעטות של ישראל. ואסטלת משה. ואחר כך הרבה. כמובן שתי אסטלות שהתגלו בארץ ישראל. אחת בירדן, בעיר במואב, בבירת מואב, הסטלה של מישה, מלך מואב, התגלתה במאה ה-19, נשברה לרסיסים, שוחזרה, מוצגת במוזיאום הלובר היום בפריז, שהיא מספרת בצורה מאוד ברורה איך עומרי, מלך ישראל, ובנו, אחאב, משתלטים על מואב, סיפור שמוכר לנו גם מהתנ"ך, בעצם הופכים אותה לחלק מממלכת ישראל, הכוונה היא לצפון מואב, האזור שמנהר ארנון צפונה, ואיך הוא, מישה, משחרר את מואב מהכיבוש הישראלי. כתובת נהדרת, כתובת היסטורית, חשובה ביותר, שמאמתת את הסיפור המקראי, ונותנת לנו פשוט עימות ברור לכך שהסיפור המקראי על ימי עומרי ואחאב, יש לו, הוא לא סיפור מצוץ מהאצבע. אתה יכול להגיד שחלק ממנו לא נכון, עבר עיוותים שונים, אבל בעצם זה סיפור היסטורי. והכתובת השלישית היא כמובן, השנייה היא כמובן הסטלה מתל דן, שלצערנו היא מאוד מאוד שבורה, התגלתה על ידי אברהם בירן בדן, לפני הרבה שנים, מוצגת במוזיאום ישראל, ושם, בכתובת הזאת, שמייחסים אותה,
השם לא כתוב, אבל אנחנו מייחסים אותה לחזאל מלך ארם, שליט מאוד חשוב, שהקים איזה מין מיני אימפריה קטנה בסוף המאה התשיעית לפני הספירה, בראשית המאה השמינית. נלחם בישראלים, המלחמות שלו נגד ישראל נזכרות בתנ"ך, כמלחמות עקובות מדם. התנ"ך גם מזכיר לנו שהוא כבש את גת, ובאמת הממצא הארכיאולוגי בדן מראה שהעיר חרבה במאה התשיעית לפני הספירה, בחורבן אלים ביותר. אפילו המצור של חזאל על גת התגלה, שרידי תעלת המצור. והכתובת הזאת היא כתובת ניצחון שהוא הציב בדן. דן שהיא מאוד קרובה לדמשק בסך הכל, כן? ושם הוא מדבר על, על מלחמה נגד מלכי מלך ישראל ובית דוד, שזה השם של ממלכת יהודה. לצערנו שמות המלכים הם מאוד שבורים, השתמרו רק הסיומות שלהם, כנראה יהורם ואחזיה. אבל זאת כתובת מרתקת, חשובה ביותר. זאת אומרת, יש לנו כאן אינפורמציה מכתובות חיצוניות מן המאה התשיעית. שלא לדבר על המאה השמינית, ששם כמובן יש יותר. ויש גם קצת כתובות שנמצאו בארץ ישראל. מתחילות להופיע כתובות פה ושם, במאה העשירית והתשיעית, מעטות מאוד. אין כתובות היסטוריות. זאת אומרת, עמיחי, אם אני מבין נכון, המציאות של שתי ממלכות, ממלכת ישראל וממלכת יהודה, היא מציאות 100% היסטורית שנתמכת על ידי הרבה מאוד כמה עדויות חיצוניות וגם על ידי ארכיאולוגיה. והסיפור של ממלכה מאוחדת, לדעתך, בהחלט אפשרי, אבל אין פה עדות חד משמעית, אבל בהחלט יש עדויות תומכות. וגם כן. סביבה היסטוריה, היסטורית תומכת בזה. אני חושב שזה ניסוח שיהיה נכון. עדיין יש גם ויכוח לגבי הממלכה המפולגת, מתי יהודה עלתה והפכה להיות ממלכה חשובה. יש כאן דעות שונות, מה בדיוק תהליך עלייתה של יהודה. אם כבר מסוף המאה העשירית, ראשית המאה התשיעית, מיד לאחר סופה של הממלכה המאוחדת, או שקודם הייתה ממלכת ישראל ויהודה בעצם רק מתווספת יותר מאוחר. אני חושב ש... מבחינה הזכורים החיצוניים היא נזכרת רק כן. בדן פעם ראשונה. בדן. כן. בדן היא נזכרת כבית דוד. בית דוד. אוקיי. בית דוד. בסדר, גמור, אני חושב שעשינו... כנראה גם במשה, דרך אגב, כנראה שגם בכתובת משה מופיע השם בית דוד. כן, זה שמעתי, אבל זה נמצא במחלוקת, נכון? במחלוקת, אבל יש מחקר אחרון מאוד מאוד פרטני של חוקר צרפתי שבדק את הפקסימילית, העתקים מהמאה ה-19, והוא חושב שכן כתוב שם בית דוד. בסדר. טוב, מיכאי, תודה רבה, אני חושב שעשינו היום סדר כמה שיכולנו. קצת. מקווה שזה יעזור לצופים. תודה רבה. אוקיי. להתראות.